ההבנה הזאת, לא סתם אמרתי, יושבת על פלירט בין שתי מציאויות, כי מציאות אפיסטמולוגית, אמרתי מציאות ההגדרה שלנו, מציאות התוויות שלנו, והשפה שלנו בעצם לא מתארת מציאות, אלא היא מגדירה את המציאות. השפה היא בית ההוויה שלנו. וברגע שאני באה ואומרת, המציאות ברגע זה נורא טובה לי, לא הגדרתי איזה מציאות חיצונית לי, אלא יצרתי באמצעות המשפט הזה את אותה מציאות טובה, אותה מציאות מאושרת שאני נורא שמחה להיות בה. מכאן שפה לא מתארת מציאות, אלא היא בעצם יוצרת את המציאות בתוכה אני חיה ואליה אני מתייחסת. אז לכן אם אני רוצה לשנות את המציאות, אני צריכה לשנות את השפה. אני צריכה לשנות את התווית. אני צריכה לשנות את ההגדרה. השינוי הזה, זהו הפלירט. אבל הפלירט לא יתקיים, אלא אם אני אחוז באמונה שקיימת מציאות נוספת, שנקראת מציאות אונתולוגית. זו מציאות שקיימת לכשעצמה, נעדרת הגדרה, נעדרת מושג, נעדרת שפה. זו מציאות אנרגטית שכל הזמן נמצאת בתנועה, נמצאת ברטיטה כפוטונים של אור, כידע פוטנציאלי. לא רק כידע, אלא גם כפוטנציאל להמשך הבריאה. את המציאות הזאת אי אפשר לא ללמוד, לא להכיר ולא להבין באמצעות ההכרה הארצית שלנו. אי אפשר. גם אם אני אטפס בחיים אלה אל תודעה אוניברסלית, וממנה אהיה ראויה לחצות את החור השחור, את שער הגאולה ולהגיע לממד רוחני, גם אז עדיין לא יתאפשר לי לראות את המציאות הזאת, כי אנחנו נמצאים על פלנטה שהיא בהרבה יותר מצועפת מאותה מציאות. ולכן שאלת האמונה ושאלת הכוונה היא בסיפור של הפלירט. לא סתם בחרתי להגדיר את הדיאלוג בין שתי המציאויות האלו, האונתולוגית, שהיא השפע, שהיא המקור, שהיא האנרגיה, שהיא הפוטנציאל, לבין מציאות אפיסטמולוגית, שהיא מציאות ההגדרה, שבעצם מממשת הלכה למעשה, מקטע מתוך המציאות האונתולוגית, תלות תדר התודעה שלי, תלות חור המנעול, או הקוקי קאטר, התבניות של העוגיות. איך שאני אדביק את התבנית הזאת על המציאות האונתולוגית, היא זו שתתממש הלכה למעשה במציאות ההכרתית שלי, שבתוכה אני חיה. ולכן לא סתם בחרתי במילה פלירט, כי בפלירט יש המון משחקיות, יש המון תעוזה, יש המון אומץ. דרך אגב, והאומץ הכי גדול שאנחנו נדרשים אליו, לטעמי, אני אתאר אותו על ידי שני ביטויים. קודם כל, האומץ לא לקחת את עצמי יותר מדי ברצינות. רובנו לוקחים את עצמנו כל כך ברצינות, שאם אמרנו משהו, אנחנו נדבוק בדבר הזה, נאחוז בו כאילו בקרנות המזבח. לא נרשה לעצמנו להשתתות, לא נרשה לעצמנו להיכשל, לא נרשה לעצמנו להתנסות, בגלל שאנחנו לוקחים את עצמנו יותר מדי ברצינות. אדם שלוקח את עצמו יותר מדי ברצינות, הוא אדם שבעצם מקבע את התנועה שלו. אנחנו צריכים לפרוס כנפיים, לרקוד, לחולל, להתנועע, להשתתות, על מנת שנוכל לשלוח את קרני התודעה הגבוהה שלנו אל על, ולהביא פוטנציאלים אחרים, חדשים לכאן ועכשיו. אז זו נקודה אחת בסיפור של הפלירט, לא לקחת את עצמנו יותר מדי ברצינות.
הנקודה השנייה, שגם קשורה לנקודה הראשונה, היא אולי עקב אכילס של כל ההתפתחות שלנו. וזה האומץ לחבק כישלון. בגלל שאנחנו כל כך שבועים בתוך מציאות אפיסטמולוגית, כישלון מוגדר, אני אדם לא מוצלח. אני אדם לא מוכשר. אני אדם שאין לו יכולות. ומיד כבר, מה יגידו עליי, איך יקבלו אותי, האם אני אצליח להתקדם, וכל הדרמות והסיפורים שמתחוללים בתוך עולם ההכרתי שלנו. ברגע שאני אסכים לא לקחת את עצמי יותר מדי ברצינות, ואסכים לחבק כישלון, לא יהיה יותר גבול לאומץ שלי לפרוס את מניפת התודעה שלי, ולהביא כמה שיותר פוטנציאלים מהמציאות האונתולוגית לכאן ועכשיו, וליצור מציאות בהרבה יותר עוצמתית, בהרבה יותר עשירה, בהרבה יותר שופעת, שיש בה יותר אהבה, יותר שמחה, וגם תוצאות של שורה תחתונה, שכולנו בעצם כמאים אל התוצאות המבורכות האלה. ככל שיהיה יותר קלה, כך אגיע מהר יותר אל האור. ולא סתם באנגלית, זה אותה מילה, light. ככל שיהיה יותר קלה, כך אגיע מהר יותר אל האור. ואני באמת מאחלת לכולנו להעיז לפלרטט, להעיז לא לקחת את עצמנו יותר מדי ברצינות, לחבק כישלון, ולהתחיל בדיאלוג פורה, מאתגר, מרתק, בין המציאות שאיננה נראית לעין, שהיא המציאות האונתולוגית, שהיא מציאות הפוטנציאל, לבין המציאות המוכרת לנו, שהיא מציאות ההגדרה, מציאות ההכרה שלנו, מציאות התוויות והזהויות שלנו. וכשנעיז לחבר בין שתי המציאויות, נמציא דברים שאנחנו נעמוד ונתפעם מהם. אבל נביא בהרבה יותר משמעות אל הקיום שלנו. שיהיה לנו בהצלחה.